אוקיי, אנחנו התחלנו בשבוע שעבר, ביום חמישי, סדרה בנושא שדיברנו עליו לפני המון זמן, ותמיד כדאי ללמוד אותו מחדש, בעיקר מי שלא אף פעם, וגם מי שכבר שמע את הדברים פעם. תמיד יש בזה צורך לשים את זה שוב על סדר היום, כי כמו שאמרתי בפתיחה, שרואים כותרת עם צמד המילים גוף ונשמה, או כותרת המשנה, החיים של אחר המוות, הרבה מאוד אנשים אומרים, וואו, זה נושא מעניין. אני אומר שיותר משהנושא מעניין, הוא מעניין, בהחלט, אבל יותר משהוא מעניין, הוא חשוב. והסיבה לדבר היא פשוט כי זה אנחנו. אנחנו צריכים להבין מי אנחנו כדי לתפעל את עצמנו יותר נכון, ורוב האנשים בעולם לא יודעים מי הם. בטח לא יודעים על החלק הרוחני שבהם, אנחנו מכירים את הגוף שלנו פחות או יותר ואת הצרכים שלו, אבל אין לנו מושג על החלק הרוחני שנקרא נשמה, ובחלוקה המתמטית מאוד מאוד גסה, זה לפחות 50% ממה שאנחנו. כנראה שמבחינת האמת זה הרבה יותר, זה עיקר עניינו של האדם, ולכן כדאי שנדע כמה שיותר על עניינה של הנשמה, השותפות שלה עם הגוף, וכאמור, הנושאים האלה ננסה לטפל בהם בסדרה, שמקורותיה יהיו הן המקורות שלנו בתורה על העניין הזה, בכל הרבדים, פשט, רמז, דרש וסוד, והגבלה שיש למידע בתורה במחקרים בלתי תלויים, כלומר, לא מחקרים דתיים בכלל, מחקרים מדעיים שמנסים להבין האם קיימת במציאות של היוניברס, מציאות רוחנית. כלומר, האם יש עצמים לא פיזיקליים בתוך המציאות? וזה כולל את כל העצמים הלא פיזיקליים במידה וישנם, וכמובן, הממד הלא פיזי באדם. אז נגיע למחקרים האלה אולי כבר במהלך ההרצאה הזאת, אם לא איכשהו במהלך הסדרה. אז כאמור, התחלנו את זה. אני לא אחזור על הדברים שדיברנו בפעם שעברה, אלא התקדם מהמקום שבו עצרנו, והגענו... זה נמצא ביוטיוב. או, זה כבר נמצא? אוקיי. זה כבר נמצא על האינטרנט, ביוטיוב, אם מישהו רוצה להשלים את העניין, זה הייתה הרצאה של שעה וחצי, שכמובן שאין טעם שנחזור עליה עכשיו, כי אנחנו רוצים להתקדם. העקרונות הם, לפי תפיסת היהדות, כפי שמתואר בתורה בפרק ב', בפרשת בריאת האדם, האדם הוא יצור דואלי. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, האדם מורכב משני חלקים, גוף ונשמה. דבר שאולי איתו אני אסכם את הדברים שדיברנו בפעם שעברה, זה שהנשמה של האדם היא הרבה יותר זקנה מן האדם עצמו. אנחנו נולדים כאשר 9 חודשים לפני שנולדנו התחיל להיווצר הגוף שלנו. הגוף שלנו הוא ללא ספק חדש, אבל הנשמה שנכנסת בתוכו היא לא חדשה. ואני לא מתכוון לסוגיית גלגול הנשמות, שגם בו קצת נגענו בפעם שעברה, אלא לעיקרון עצמו. הנשמות של כל בני האדם בעולם נבראו בששת ימי בראשית. והם בעצם חלק מאותה נשמה יחידה שהקדוש ברוך הוא ברא, שהיא נשמת אדם הראשון. בעקבות חטא אדם הראשון, הנשמה הזאת התפצלה למיליארדים של רסיסים, שנקראים ניצוצות נשמת אדם הראשון, וכל אחד מהם בבוא זמנו ירד ויקשר עם גוף בעולם הזה, יחיה עם הגוף הזה במשך 70 שנה, 80 שנה, עד 120. כל אחד פרק הזמן שנקבע בו לפי נקבע לו לפי הייעוד של הפוטנציאל הרוחני שלו. והניצוצות האלה בעצם קיימים, הנשמות האלה, הניצוצות האלה שהם לימים יהיו נשמות, קיימים עוד לפני שהאדם נולד. והם קיימים מששת ימי בראשית. בזמן שהנשמה יורדת לגוף, היא תתקיים איתו לפרק זמן מסוים, וכשהנשמה תיפרד מן הגוף, היא שוב שורדת את המוות, הנשמה שורדת את המוות, והיא חוזרת למקום רוחני, דוגמת המקום שהיא הייתה בו לפני שהיא נקשרה בתוך גוף, והיא ממתינה שם במה שנקרא עולם הנשמות לתחילת המתים, ואז יש לה שלב נוסף שבו היא חוזרת בחזרה לגוף, ולאחר מכן יש תקופה שנקראת העולם הבא, עוד מדבר על כל הדברים האלה, שזה מציאות של קיום נצחי של גוף ונשמה לנצח נצחי. בשיעור הקודם, ולשם הגענו ולשם אני עכשיו רוצה לחזור, דיברנו על הצומת הראשונה
במעבר בעצם בין הנשמה, בין המצב הראשון שלה שהיא נשמה ללא גוף, לכשהיא נכנסת לגוף. אם אתם זוכרים, ראינו את הקטע הזה בגמרא, נחזור על החלק הראשון שבו הסברנו אותו, גמרא במסכת מגידה בדף למד עמוד ב', למה הבלה דומה בימי אימו, כלומר במהלך היווצרות ההיריון, מהם יחסי הגומלין שבין הגוף לבין הנשמה? אז הגוף הוא כמין פנקס שמקופל ומונח, כאמור, הגוף נמצא ברמת הפוטנציאל שלו כבר בתחילת ההיריון, ההיריון בעצם יגרום לו להתפתח, האיברים יגדלו, וכשהוא יהיה מסוגל לחיות, לנשום, לאכול באופן עצמאי, הוא יצא החוצה ויבלה. אז זה החלק הראשון, הפנקס שמקופל ומונח. לאחר מכן הגברה משמשת בדימויים, נר דלוק לו על ראשו, וצופה ומביט מסוף העולם לצופו, ומלמדים אותו כל התורה כולה, וכיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, ומשכחו כל התורה כולה. אז התחלנו קצת להסביר את זה, לא גמרנו, פה עצרנו, מפה נמשיך. העניין של הנר, אני אזכיר אותו בקצרה כי עליו כן דיברנו, ישנו פסוק בספר משלי, נר השם נשמת אדם חופש כל חברי בטן, ושלמה המלך ממשיל, זה ספר משלי, נזכור, ממשיל את נשמת האדם לנר. הדימוי לנר זה לשלהבת של הנר. השלהבת של הנר היא הדימוי בתוך המציאות הפיזיקלית של העולם, שהוא משל, משל, הנמשל שהוא גבוה ממנו, שזה הנשמה, שזה דבר רוחני לחלוטין. רק יש בנשמה, בנר, משהו שתכונות מסוימות בשלהבת הנר, שאפשר ללמוד מהם על עניינה של הנשמה. למשל, שאפשר לפצל אותו לאין ספור חלקים. כאשר בדרך כלל כשאני לוקח מקור, הזכרנו דוגמה של קנקן של מים, מלא במים, ואני ממלא ממנו כוסות ריקים, אז אני יכול למלא את הכוסות, אבל כל טיפת מים שתחסר מן המקור, מן הקנקן, שתיכנס לכוס, תחסר מן הקנקן, כי מים זה דבר חומרי וחומר מוגבל במקום, והוא לא יכול להיות בו זמנית בשני מקומות. והוא עדין לכל חומר בעולם. כל חומר בעולם מוגבל במקום ובזמן, ומוגבלותו במקום לא מאפשרת לו להיות ביותר ממקום אחד בזמן נתון. שונה או יוצא דופן פה העניין בשלהבת של נר, אני יכול לקחת נר עם שלהבת מאוד מוגדרת לכאורה, לחבר אליה נר לא דולק, אחד ועוד אחד ועוד 10 ועוד 100, ולמשוך שלהבות חדשות שכולם מגיעות מן השלהבת המקורית, ואני יכול להדליק אפילו מדורה ענקית משלהבת קטנה מאוד של נר. ברור שהאש במדורה הגדולה באה מן הנר, אבל הנר עצמו לא נחסר. השלהבת שלו נשארת באותו גודל בדיוק. אני יכול לכבות את השלהבת המקורית, והנרות שכבר התפצלו, השלהבות החדשות, יש להן בכל זאת קיום עצמאי. זה בעצם, כמובן שיש לזה הסבר פיזיקלי, רק נזכור, מדובר במשל. גם אם במשל יש לזה את ההסבר הפיזיקלי, הרי הרצון פה זה להגיע לנמשל. וזה אומר שהנשמה זה עצם רוחני שמסוגל להתפצל לאין ספור חלקים, ודרך זה גם הסברנו את סוגיית גלגול הנשמה למי שזוכר, שוב מי שהנושא מעניין אותו לפרטיו, כדאי לשמוע או לראות את ההרצאה הקודמת. אם כן, זהו הנר. הנר המדובר פה בגמרא, זה הנר שדלוק לו על ראשו, זה הנשמה עוד בטרם נכנסה לגוף. כלומר, היא על ראשו, זוכרים, הדגשנו את זה? על ראשו, יש פה את הגוף, ועל ראשו של הגוף, נמצאת הנשמה שהיא בדרך להתמזג. אלא שכאן קורה תהליך מאוד מעניין, וזה המשך דברי הגמרא כאן, וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. מה זה? סוף העולם ועד סופו זה מקצה לקצה. קצה לקצה מתפרש בשני מובנים, במימד המרחב ובמימד הזמן. מקצה לקצה זה מתחילת הגלובוס, נגיד ניקח את כדור הארץ, את הגלובוס של כדור הארץ, למה זה נכון לקבל לגבי כל היוניברס, אבל ניקח את כדור הארץ כמשל, כדוגמה אחת. מקצה לקצה זה כאילו ראיית כל המרחב, מקצה העולם ועד קצהו. אבל זה כמובן יכול, ומתפרש גם במימד הזמן. מסוף העולם ועד סופו זה מתחילת ההיסטוריה ועד סוף ההיסטוריה, במימד של זמן. עכשיו, מה זאת אומרת? מי צופה ומביט? וצופה הוולד, נכון? יש פה הוולד, מדברים עליו, כלומר על האדם. באמצעות הנר הזה שדלוק לו על ראשו, הוא מסוגל לעשות שני דברים. להיות צופה ומביט מסוף העולם ועד סופו, כלומר רואה את הדברים, מבין את המציאות כולה, בממד המרחב ובממד הזמן, ומלמדים אותו כל התורה כולה. מלמדים אותו כל התורה כולה.
מי מלמד אותו? מי לומד? עכשיו, מי לומד? מי שלומד פה זה האדם. איך הוא יכול לראות מסוף העולם ועד סופו? לפני שנגיע לעניין של לימוד התורה כולה. מה זה? איך אפשר? הרי אי אפשר, אנחנו היום לא יכולים לראות. אגב, הם משתמשים במילים האלה, סופר ומביא, כמו ביגדע אלוהים חי, זאת אומרת, הוא בעצם משווה את הבלד הזה למשהו מאוד אלוהי. נכון, נכון, זה תכונות אלוהיות. עכשיו, מה העניין של התכונות? בהבחנה, התכונות האנושיות, יכולת הלמידה האנושית היא מאוד מתסכלת, אם מסתכלים על זה. אנחנו לומדים דברים כי יש לנו כוח עצום, דחף עצום שנקרא סקרנות. שבגללו אנחנו רוצים לדעת, ואנחנו רוצים לדעת הכל, ואנחנו לא יכולים. אנחנו לא יכולים, אנחנו מוגבלים ביכולת הידיעה שלנו לדברים שנמצאים בכאן ובעכשיו. אני יכול לדעת מה יש כאן. אני לא יכול לדעת מה יש מעבר לקיר, כי יש קיר. והקיר זה לא דווקא קיר פיזי. זאת אומרת, כל דבר שהוא, בעצם יש גבול ליכולת הידיעה שלי ברמת המרחב. יש גבול ליכולת הידיעה שלי ברמת הזמן. אני יכול לדעת את ההווה, אני יכול לסגור את העבר, אין לי שום דרך בעולם להגיע אל העתיד, כי הוא עוד לא קרה. עכשיו, המציאות כנראה כוללת את הכל, את העבר ואת ההווה ואת העתיד, את הנגלה ואת הנסתר. וכשאני רוצה לדעת, אני לא יכול, אני יכול לדעת את הנגלה, אני יכול לדעת את ההווה. אני לא יכול לדעת, ואני רוצה לדעת. שימו לב שיש לה, מהו כוח הסקרנות? כוח הסקרנות זה הרצון המאוד חזק שלנו לדעת הכל. מה אנחנו הכי רוצים לדעת? את הדברים שאי אפשר לדעת. את הנסתרות ואת העתידות. מאיפה נובע כזה כוח? כלומר, למה הסקרנות זה כוח לא נורמלי? זה מין כוח שלא מתחשב במגבלות של מקום וזמן. זה קצת מוזר, נכון? וזה בעיה של כולנו, זה לא שאיזה אדם אחד יש לו איזה בעיה עם העניין הזה. כל אדם שאין לו רצון לדעת את העתידות ואת הנסתרות, יש לו בעיה. כלומר, זה באופן טבעי נמצא בעיה. השאלה היא למה? למה אנחנו לא מבינים שאי אפשר לדעת את העתיד, אי אפשר לדעת את הנסתר, בוא נסתפק במה שאפשר לדעת. למה הסקרנות מובילה אותנו, דוחפת אותנו, דורשת מאיתנו להגיע למקומות שלא ניתנים להגעה? מהסיבה המאוד מרתקת הבאה. כשאנחנו לומדים דברים, מי לומד? אני, מי זה אני? אז כבר הזכרנו, סוכים שבוע שעבר, שאני זה לא הגוף שלי. הגוף הוא שלי. אז מי אני? אני זה החלק הרוחני, המימד הפנימי יותר, האישיות שלי. בסדר? אני רוצה לדעת. כשאני רוצה לדעת, אני רוצה להתחבר אל המציאות כמו שהיא. ואני לא יכול. אני לא יכול בגלל שיש בעיה. התודעה שלי נמצאת בתוך הגוף. הגוף הוא חומרי, הוא פיזי, והואיל וכך הוא מוגבל במקום ובזמן. עכשיו, התודעה שלי רוצה להבין דברים, אבל היא שבויה בתוך החומר. היא לא יכולה להתחבר למציאות, אלא דרך כלי הגוף. למשל, למה הדבר דומה? לסופרמן בתוך צינוק. ניקח את סופרמן, מחוץ לצינוק, והוא סופר, הוא יש לו יכולות פנטסטיות. עכשיו, אני אקח אותו ונשים אותו בתוך צינוק. חזק ממנו. אפילו שהוא סופרמן, את הצינוק הוא לא יכול לפרוץ. נכבול אותו עם שלשלאות לקיר שמאפשרות לו תנועה של 20 סנטימטר לכל כיוון. נסגור אותו בדלת שיש בה שנבון קטנטן של חצי סנטימטר על חצי סנטימטר. ונשאל, מה הם יכולותיו של סופרמן? התשובה תתחלק לשתיים. מה הם יכולותיו של סופרמן כשלעצמו, ומה הם יכולותיו של סופרמן בנסיבות הקיימות שהוא בתוך הצינוק? והפער ביניהם יהיה עצום. תוך הצינוק הוא לא יכול להתגבר עליו, אז עכשיו מה קורה? הוא יכול לראות כמה? כמה שמאפשר לו, השנבון הקטנטן הזה, של חצי הסנטימטר על חצי הסנטימטר. כמה הוא מסוגל לנוע בידיים 20 סנטימטר לכל כיוון, לא יותר. סופרמן בתוך צינוק זה פחות או יותר מצבה, במשל, של התודעה בתוך הגוף. הנשמה היא סופרמן, יש לה יכולות מדהימות. למה? א' היא רוחנית, והואיל וכך, היא לא מוגבלת במקום ובזמן. ומכיוון שהיא לא מוגבלת במקום ובזמן, לכן באופן טבעי שואפת לדעת את העתידות. עכשיו הם לא נמצאים, רק במקום שיש מגבלה של זמן, אתה לא יכול לדעת את המגבלות, אבל אם אתה נמצא מעבר לזה, אז אין לך, העתידות או הנסתרות זה מחוזות טבעיים לחלוטין מבחינתה של הנשמה הבלתי מוגבלת במקום ובזמן.
אלא שהבעיה היא שהנשמה הזאת הושמה במאסר בתוך הגוף. ועכשיו מה קורה? כשהיא רוצה לדעת, היא בתוך צינור, זוכרים את החצי סנטימטר על חצי סנטימטר? אז לא. חצי סנטימטר על חצי סנטימטר זה השנב של העין. העין זה דבר חומרי, נכון? אז גם יש לך ראייה טובה מאוד. 20-20, 6-6 בעברית. 6-6, כן? אתה רואה טוב. כמה אתה יכול לראות? למרחק מסוים. מבחינת המרחק. איזה גדלים אתה יכול לראות? על גדלים מסוימים. יש דברים קטנים מדי שאתה לא יכול לראות אותם. יש דברים רחוקים מדי שאתה לא יכול לראות אותם. זאת אומרת, העין היא מגבלה. ואפילו אם המצאת הטלסקופ והמיקרוסקופ והאולטרה, שמאפשר לך מגוון צבעים יותר גדול ממה שהעין הטבעית יכולה לראות, עדיין זה הגדלה כמותית, אבל לא איכותית. זה לא פריצה של מגבלות הזמן ומגבלות המקום. נכון? וזה מה שמאוד מתסכל, כי הנשמה נמצאת בתודעה הרוחנית מסוגלת, רוצה להגיע אל הכל, אבל היא יכולה עד כמה שהעין מאפשרת לה, היא יכולה עד כמה שהאוזן מאפשרת לה, היא יכולה עד כמה שכלי החושים הפיזיים, מגבילים אותה, מגבילים, מסננים את המידע שאנחנו קולטים. ולכן, מבחינה פילוסופית, מה? תודעה באנגלית. לכן בעצם מה שקורה זה שאנחנו מקבלים מידע מאוד מאוד חלקי על המציאות. ואנחנו, הכוונה היא לכל בני אדם בעולם משחר ההיסטוריה ועד אחרית הימים. כלומר, כל האמצעים הטכנולוגיים שהתחדשו וישנם, והם בפירוש שיפרו, הם שיפרו כמותית. הם לא שיפרו איכותית את היכולת להבין. ולכן אנחנו לא מבינים או לא יודעים כל מה שיש. זה לא המצב. לפני שהתודעה נכנסה לתוך הצינוק. ואתם יודעים מתי זה היה? שם, בתשעה חודשים האלה. כשהנשמה הייתה על ראשו, כלומר עוד לא שבויה בכבלי החומר, היכולת שלה הייתה לראות הכל. צופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. מקצה לקצה, הן ברמת הממד המרחב והן בממד הזמן. זה המשמעות של המשפט הזה. המשפט הבא, ומלמדים אותו, שימו לב, להכפלה כל התורה כולה. נכון שיש פה פעמיים כל, מה זה אומר? שזה הכל. מה זה הכל? התורה אצל הרבה אנשים נתפסת כ... בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכן הלאה, לפי מה שכתוב במילים. צריך לדעת שזה בהחלט חלק מהתורה, אבל זה חלק מהתורה. בתורה יש ארבעה רבדים שראשי התיבות שלהם זה פשט, רמז, דרש וסוד. והתורה כוללת את כל האינפורמציה על כל מה שיש, במציאות כולה. כתוב בזוהר שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. כלומר, כל מה שיש בבריאה שברא הבורא, בכל היוניברס, נמצא בתורה. כשמלמדים אותו כל התורה כולה, זאת אומרת, הוא חשוף לכל התוכנית, הוא יודע הכל. ולכן שני המשפטים האלה קשורים. צופה ומביט מסוף העולם והצופה, כי העולם נברא באמצעות התורה. ומלמדים אותו כל התורה כולה. אוקיי, פעם הבאה אגב שתהיו ליד אישה בהיריון, תנו לה הרבה כבוד. היא מחזיקה גאון או גאונית עצומה אצלה בבטן. בזמן נתון הילד הזה יודע הכל. הילדה, התינוק התינוקת, כן? עכשיו השאלה הגדולה. וכיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, ומשכחו כל התורה כולה, וכאן שאלנו את השאלה שעוד לא ישבנו עליה, ננסה להשיב עליה עכשיו. אם לימדת, למה השכחת? ואם השכחת, בשביל מה לימדת מתחילה? מי לימד אותו? מי שלימד, בלשון המדרש זה נקרא מלאך, אבל צריך להבין מה זה מלאך. בא מלאך, אותו מלאך, יש שני מלאכים, אחד שמלמד, או אולי זה אותו אחד, שהוא זה שגורם לו לשכוח. מה זה מלאך? אבל צריך להבין, מלאך זה לא מה שנראה לילדים. מלאכים זה לא התינוקות הוורדים עם הכנפיים כמו שהם מצוירים בספרי נוצרים. המלאך זה שליח. שליח. זה פירוש המילה. וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים, נאמר על משה רבנו. שליחים מותאמים לפי טיב שליחותם, וכל דבר יכול להיות שליח. כאן מדובר כמובן בשליחים רוחניים, שהרי הם צריכים, כדי ללמד את כל התורה כולה, הם צריכים לדעת את התורה כולה. כן? אז זה כוח רוחני שתפקידו לחשוף את הנשמה הזאת בפני כל הידע שישנו בעולם.
שזה כל התורה כולה. עכשיו, מה שקורה זה שברגע שהתינוק יוצא לאוויר העולם, זאת אומרת, שהוא בא במגע עם המציאות של המימד הזה, של מה שנקרא העולם הפיזי, ברגע הזה קורה משהו מאוד מרתק לחלק הרוחני שלו. שימו לב, כדאי להבין פה היטב את הדברים. משכחו להשכיח, אין פה משהו של דבר למחוק את המידע. כשאני אומר ששכחתי משהו, פירושו של דבר שידעתי אותו קודם. ניקח שני אנשים שלא יודעים. אחד ידע ושכח, והשני לא למד אף פעם. שניהם לא יודעים. אבל יש הבדל ביניהם. כשאני שכחתי נגיד מספר טלפון של מישהו, או שם של מישהו, אז עכשיו אני לא זוכר. אבל אם אני יכול לעשות מגילי זיכרון, אני יכול לנסות לחשוב, ואני פתאום יכול להיזכר במשהו ששכחתי. זאת אומרת שהמידע היה שם. כששכחתי אותו, כשאני נמצא במצב של שכחה, אז אני לא יודע. אבל אני יכול לעשות כל מיני תרגילים בזיכרון, ואני להיזכר. אני יכול להיזכר אחרי ששכחתי. להיזכר אין פה שיש דבר ללמוד מחדש, אלא להציף את הידע שכבר היה ונמצא בתת מודע חזרה לתודעה, חזרה למודע. בסדר? עכשיו, מה שחשוב להבין, וזה דבר מדהים שיש לו השלכות פילוסופיות ופסיכולוגיות מרחיקות לכת, זה שאנחנו יודעים המון. אנחנו יודעים הרבה יותר ממה שאנחנו יכולים לדמיין. למעשה מה שכתוב פה זה שכל הידע על כל מה שיש נמצא אצלנו בתודעה, בתת מודע. אנחנו שכחנו משהו שידע, אנחנו ברגע זה נמצאים במצב של השכחה של משהו שידענו. זה לא נמחק, זה עבר מהמודע לתת מודע. עכשיו השאלה היא, למה זה קורה? למה זה הכרחי? כמו שאמרנו, אם לימדת למה השכחת, והיציאה לאוויר העולם היא זאת שעושה את פעולת ההשכחה. כיצד? כי מה שקורה, העולם, פירוש המילה עולם, כבר הזכרנו את זה בשיעורים אחרים המון פעמים, שפירוש, השורש של המילה עולם זה אותיות עין למדמם, שמשמעותם העלמה. נקרא המילה אלם, עלמה, תעלומה. אלם ועלמה זה אנשים צעירים שאתה מתבונן בהם, אתה עוד לא יודע איך הם התפתחו, מה יהיה מהם. הם תעלומה. אלם ועלמה. ותעלומה זה דבר שאתה לא יודע מה טיבו, מה פשרו. כך העולם. כדי שהעולם יהיה ראוי לתפקיד שהקדוש ברוך הוא יעד לו, וכאן אנחנו מגיעים לדבר מאוד מהותי, מהו התפקיד שהקדוש ברוך הוא יעד לעולם, אז הוא חייב להעלים. הוא חייב להעלים. מה תפקידו של העולם? מה תפקידו של האדם בתוך העולם? זה יסביר גם את השאלה של אם לימדת למה השכחת. כשקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אז כתוב שהוא ברא אותו בדמותו ובצלמו. בצלם אלוקים ברא אותו. צלם זה לשון דמיון. מצלמה מצלמת את הצל של הבבואה, ההשתקפות. נכון? צלם אלוקים זאת אומרת שלאדם, באדם, יש תכונות שדומות לאלוקים. מהם התכונות, או מהי התכונה המדוברת בעיקר? התכונה הזאת נקראת בשתי מילים, הבחירה החופשית. האדם, האלוקים, ברא את כל המציאות, ממילא אין שום דבר במציאות או סיבה שמכריחה אותו לפעול בצורה כזאת או אחרת. הוא ריבוני לחלוטין. הוא מחליט על כל דבר באופן ששום גורם לא מנתב אותו לכאן או לכאן. ואת המתנה הזאת הוא נתן לנו. הוא נתן לנו את יכולת הבחירה החופשית. אלא שיכולת הבחירה החופשית מבחינת האדם היא לא פשוטה. בחירה סיגניפיקנטית היא תמיד בין שני כתבים. בין פוזיטיב לנגטיב, בין שני דברים הפוכים זה מזה. וברגע שיש לך שני דברים שבאמת הפוכים, זאת אומרת אחד הוא פוזיטיבי מאוד והשני הוא נגטיבי מאוד, בפשטות לא תיתכן בחירה. נכון שיש לך פה שתי אפשרויות, אבל הואיל והפוזיטיב הוא כל כך פוזיטיב והנגטיב הוא כל כך נגטיב, אין פה בכלל התלבטות במה לבחור. לכן כדי שתהיה בחירה, מה שהיה צריך זה לצייד את הנגטיב בנשק שיוכל למכור את עצמו כאלטרנטיבה אקוויוולנטית לפוזיטיב. ובעצם הדבר זה עניינו הסתרה.
העלמה. העלמת הנגטיביות שבנגטיב. כי אם הנגטיב היה מאוד נגטיב, מאוד ברור, הוא לא היה אופציה. הוא לא היה אלטרנטיבה. כדי שהוא יהיה אופציה, צריך היה במידה מסוימת להעלים את רמת הנגטיביות שלו. ויותר מזה, לתת לו נשק או כוח למכור את עצמו בתור אלטרנטיבה אקוויוולנטית לפחות, אם לא יותר, לפוזיטיב. וכאן האדם נמצא באמצע, עומד מול שתי האפשרויות האלה ומתלבט. מצד אחד עומדת לצידו האמת הנכונה האובייקטיבית, האבסולוטית. מצד שני, עומד פה שקר שמתחפש לאמת. והתחפושת היא כל כך טובה וכל כך אטרקטיבית שלאדם יש התלבטות פנימית אמיתית במה, את מה להעדיף, את האמת באמת או את השקר המתחזה לאמת, וברוב המקרים, רוב בני האדם מעדיפים את השקר בגלל הנשק שהוא מצויד בו, שזה הפיתוי והדברים האחרים שאיתם הוא מוכר את עצמו, למרות שהם יודעים ברוב בהרבה מאוד מקרים, הם יודעים בזמן שהם בוחרים שהם בוחרים בדבר הפחות נכון, אבל אני בוחר בו, הוא לא הנכון, אבל הוא הטעים. הוא המפתה. זה הדבר המדהים פה. ולכן הבחירה מחייבת העלמה. וזה טיבו של העולם. עניינו של העולם זה העלמה. כשאתה מסתכל בו בצורה מאוד שטחית, אתה יכול לזהות שקר כאמת. רק התבוננות מעמיקה ורצון פנימי אמיתי לעשות מה שנכון, יכול לתת לך מוטיבציה להתגבר על הפיתוי, לדחות את השקר ולבחור באמת. זה עניינו של העולם. כלומר, כדי שהעולם יהווה את השדה שבתוכו תוכל להתרחש הבחירה, הוא חייב להעלים. ולכן, ההשכחה הזאת המדוברת פה מתחייבת. מכיוון שאם האדם היה מגיע לעולם עם כל הידע, היה משמם לו. הוא היה, שימו לב, הוא היה נטול בחירה חופשית. הוא לא היה אדם, הוא היה רובוט. כי הידע היה מחייב אותו להתנהג בצורה מסוימת. לכן מה שקורה, זה שכדי שהאדם לא יהיה רובוט, אלא יהיה אדם, לא לוקחים ממנו את המידע, אלא מכניסים את הידע הזה לתת מודע. זה מה שנקרא פה השכחה. לכן צריך לדעת דבר מאוד מעניין. כל אחד מאיתנו פנימה, בפנים באמת, יודע את האמת. יודע את האמת. רק זה בתת מודע. אנחנו צריכים, בעולם שאנחנו נמצאים בו, הפיתוי שמנוגד לאמת מושך אותנו מאוד. והרבה מאוד פעמים כשאנחנו עושים דבר לא נכון, אנחנו יודעים שהוא לא נכון. אנחנו עושים אותו בגלל שאנחנו לא רוצים או יכולים להתגבר על הפיתוי. זה לא שמתעלמים. נכון, נכון. אבל מאיפה באה ההתעלמות הזאת? ההתעלמות הזאת באה עוד פעם מהרצון של החומר, של הכיסוי. אמרנו, אם אתה זוכר גם בארצות אחרות דיברתי על כך שהגוף, פירוש המילה גוף בעברית זה מלשון כיסוי, מלשון מגופה, מגופת הסיר, מגופת החבית, מגופה זה כיסוי. החלק שנקרא גוף, החלק העטיפה, הצינוק של שבתוכו עוצר את הסופרמן, החלק הזה הופך להיות מאוד חזק, מאוד דומיננטי. ואתה יכול אגב גם להתמכר. יש דבר שנקרא אדיקשן. זאת אומרת, אתה יכול ליצור מצב שאתה נותן לחלק הזה מילדות, להיות החלק הדומיננטי מבחינת מערכת קבלת ההחלטות שלך. כשאתה עושה משהו, אתה שואל מה הגוף רוצה. מה שהוא רוצה, אני מאוד אוהב אותו, אני נותן לו הכל. ואז מה שקורה, כשאתה עומד בפני דילמות מוסריות, פנימיות, אמיתיות, אז התודעה אומרת לך, האמת אומרת לך, אתה צריך להתנהג כך, הפיתוי אומר לך, אבל אתה לא יכול לוותר על זה, זה טעים, וזה מוביל אותך למצב שאתה מתעלם מן האמת. אתה מתעלם ממה שנכון. זה בעצם ההבנה הפנימית של מה זה אדם. זאת אומרת, זה מה שכתוב פה בכמה שורות האלה בגמרא. עכשיו, לדברים האלה יש השלכות פנטסטיות, שמסבירות המון דברים. בין היתר, דיברתי על יצר הסקרנות, ואמרנו שהיצר הזה הוא יצר לא, הוא מין דחף לא נורמלי. הוא דחף שלא לא מתחשב במגבלות. לפי ההסבר שהסברנו פה עכשיו, זה מאוד מובן. החלק שיודע או רוצה לדעת אצלנו, באדם, זה החלק הרוחני. והחלק הרוחני לא מוגבל במקום ובזמן. ולכן השאיפה לדעת את העתידות ואת הנסתרות היא שאיפה טבעית לחלוטין מבחינתו. הבעיה היא שהוא נמצא בתוך צינוק, והוא לא יכול להגיע לעתידות ולנסתרות, לא בגלל עצמו, אלא בגלל שהטרנספורמטורים שמעבירים עלינו את המידע,
אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו יודעים, אנחנו רואים, אנחנו שומעים. כלומר, הדרך של התודעה שלנו להתחבר אל העולם זה באמצעות הגוף והחושים. הגוף הוא חומר, חומר מוגבל במקום ובזמן, וגם החושים שהם פונקציות של החומר, של הגוף, הן מוגבלות במקום ובזמן, לכן המידע שאנחנו מקבלים הוא מידע חלקי. אבל יש מצבים מאוד מעניינים שנחקרים בפרפסיכולוגיה, אני אדבר עליהם יותר ברחבה, רק אני אזכיר אותם עכשיו כבר, לאור הקטע הזה בגמרא. שאלה. כן. מותר? בטח שמותר. אוקיי, אתה מציג את האופציה הזאת של לדעת בסקרנות כדבר מאוד טבעי שקיים אצל כולם. עכשיו, אני לא יודעת, זה מידע על עצמי. אני לא רוצה לדעת מה יקרה בעתיד, משהו לא נורמלי איתי. אני לא בטוח שאת צודקת בזה שאת קובעת כך שאת לא רוצה. לא, אני לא רוצה לדעת. אוקיי. אני לא רוצה לדעת. שתי גרעות, לדעת מה התינוק? זה התעלמות. זה להתעלם מהעתיד. אני לא אלך באופן אקטיבי לאף ידוע. מגידי עתידות, אוקיי, בסדר, זה טוב מאוד. וגם פשוט אני לא מעוניינת לדעת מה יהיה. אני גם יודעת למה אני לא רוצה לדעת. כי את פחדת מהעתיד. בדיוק. אז מה שאני לא רוצה לדעת. נבואה שתקשיב את עצמה, או משהו כזה. זה מסקרה. אבל אני לא רוצה לדעת. הדחף האנושי, גם שלך, הוא לא שונה מכולנו. הוא לא שונה מכל אדם, הוא לא שונה מכל אדם. תראי, ברמה הכי פשוטה, יש לנו אינסטינקטים פיזיים. נכון? מגיע זבוב, אז אתה עושה ככה, זבוב או יתוש, או אני לא יודע מה, נכון? מה קורה? האדם, יש לו איזו שאיפה פנימית להישרדות. להישרדות במצב נוח. לכן כל מה שמאיים ומסכן, אנחנו אינסטינקטיבית מגיבים. נכון? חוץ מהאינסטינקטים הפיזיים, יש לנו אינסטינקטים רוחניים, אינסטינקטים נפשיים. דהיינו. יש דינמיקה בכל מה שקורה מסביבנו כל הזמן. ואחד מהאינסטינקטים שלנו, בין היתר, זה הצורך והרצון להיערך לכל סיטואציה שתהיה. כי אולי תהיה סיטואציה שמאיימת עלינו, אנחנו רוצים להתגונן מפניה. ואחת מהדרכים שלנו להתגונן מפני סיטואציות כאלה זה ללמוד, לדעת, לצפות. אני נוסע באוטו, אני נוהג, כן? אני נוהג, אם אני נהג עם ניסיון, אני צריך לחשוב על איך יראה הסיבוב הבא, על כל המכוניות, להסתכל, לראות, לשאוף, להסתכל על כל המכוניות שמסביב, לצפות את השטויות במרכאות שאחד מהנהגים יכול לעשות, ולפי זה להיערך. אני לומד בשביל. הלמידה היא תמיד כדי להגיב טוב יותר בהמשך, להיות מוכן, לא להיות מופתע. ולכן הרצון שלנו לדעת הוא רצון מובנה פנימי שאי אפשר להתעלם ממנו. זאת אומרת, יש אנשים, בקטגורית, אני יודע, אני לא רוצה לדעת, אשתי ברעיון לא רוצה לדעת מה השם שלה, מה המין שלה, הוא בא כי אני רוצה הפתעה, נגיד. אבל זה כאילו מין חסימה מודעת של צורך, שאם לא הייתי חוסם אותו, בהחלט כן הייתי רוצה. אני רוצה לדעת הכל. כל אדם באופן טבעי, חוץ מאולי מקרים פתולוגיים, רוצה לדעת הכל. מה זה? כן. כל דבר. אני רוצה לדעת. מה קורה עם אישה שיש לה תאומים בטבטן? אישה שני נרון? כן, כן. יכולה לעשות שבת. שים לב, הוא לא מדבר פה עכשיו על ההיריון, הוא מדבר על הוולד. אז כל אחד מהוולדות הוא אישיות בפני עצמו. בהחלט. טוב. עכשיו, השלכה פנטסטית נוספת, מאוד מרתקת, של הסוגיה הזאת, של העניין של הידע. כי תבינו, מה שכתוב פה זה דבר מאוד דרמטי. זה אומר שכל אחד מאיתנו, בתת מודע שלו, יודע הכל. אחד מהדברים האלה, נדבר עליהם שוב, כמו שאמרתי, בהרחבה כשנגיע לזה, נדבר על מחקרים מדעיים בעניין הזה, זה מושג שבטח שמעתם עליו שנקרא בשם דז'ה-וו. מה זה דז'ה-וו, למי שלא יודע? אגב, בצרפתית כנראה מבטאים את זה קצת אחרת מאיך שאני אומר את זה. זה משהו שאפשר לתרגם אותו מיידית למילים, הייתי פה פעם. וההסבר של התופעה הוא בערך ככה. לא, אפסינת בפועל. כן. לא הייתי פה פעם. הייתי פה פעם. נכון, גם ראיתי, מכיוון שהייתי פה פעם לכם. אני אסביר את זה, אני אסביר למה הכוונה. אדם הולך למקום, שהוא יודע בוודאות גמורה שהוא מעולם לא היה בו. פעם ראשונה שהגעתי לאמריקה. עכשיו, מה שקורה, אני יודע שלא הייתי פה מעולם, מאז שנולדתי. לא הייתי כאן.
ופתאום מתחילה להתרחש איזושהי סיטואציה. קורה משהו, אני נוסע נגיד באוטובוס, מישהו עולה לאוטובוס ונתקל באיזה תיק ונופל. עוד לפני שהוא גומר ליפול, אני יודע בדיוק, אני יודע, יש לי הרגשה שאני יודע את הדבר הזה, אני יודע בדיוק איך הוא הולך ליפול, מה הולך לקרוא, ומי יעזור לו, וזה קורה שבהתחלת התהליך של שזה קורה, אתה יודע איך זה הולך להיגמר, וזה נגמר בדיוק כמו שידעת קודם. זאת אומרת, זה כאילו חווית את זה כבר פעם. כאילו ראית את זה פעם, כאילו היית פה פעם, ואתה יודע בוודאות שני דברים. א', שאתה ידעת לפני שזה קרה, בוודאות גמורה, והדבר השני זה שאתה יודע שמעולם לא היית פה אף פעם. וזה מדהים. כשזה קורה, זה פשוט מצברר כזה, למי שזה קרה. אני אמרתי לך בשיעור שעבר. אז אמרתי לך שאני אתייחס לזה. הנה, אני פורע את החוף. דבר שני, או דוגמה נוספת של דבר שגם הוא קורה, דז'ה וו לא קורה להרבה מאוד אנשים, אבל יש תופעה אחרת שנקראת סמיכויות, והיא קוראת להרבה יותר אנשים, הרבה יותר, זה היא הרבה יותר מצויה. סמיכויות? סמיכויות, דהיינו, מצב כזה. סמוך, שזה דבר שקורה בדחיפות, שני אירועים שקורים אחד ליד אחרי השני. אדם, נגיד, ניתן דוגמאות משלנו, בסדר? אדם הולך בשדרה החמישית במנהטן, שנים הוא כבר גר כאן, לפני 20 שנה הוא שירת במילואים באיזשהו מקום, היה בצבא, היה בתיכון באיזשהו מקום, היה בטיול באיזשהו מקום עם קבוצה של חברים. חברים שהוא הכיר אותם במשך כמה שנים, או חברים בצבא, או חברים בבית הספר, התיכון, היסודי. חלפו 20 שנה, נפרדו דרכיהם, הם לא ראו אחד את השני הרבה מאוד שנים. לפתע, בלי שום סיבה נראית לעין, האדם, תוך כדי זה שהוא מהלך בשדרה החמישית במנהטן, הוא נזכר במישהו. שהוא לא היה איתו בקשר 20 שנה. נזכר. עכשיו, זה לא שהוא הלעל באלבום התמונות בדיוק בשבוע שעבר. אין שום סיבה למה הוא נזכר בו. בסדר? אחרי דקה, מישהו תופח לו על הכתף, הוא מסתובב, ההוא מלפני 20 שנה. זה נראה פנטסטי. כלומר, מה היה פה? מה קורה כאן? אין שום סיבה שהדבר הזה יקרה. וזה קורה הרבה פעמים, להרבה אנשים. זה קורה יותר מדי ז'ו-פו. וכשזה קורה, אתה נמצא בשוק במצב כזה שאתה לא מבין מה זה. זה נקרא סמיכויות. טלפתיה. טלפתיה זה עוד תחום, שגם הוא חוקר את הדבר הזה. עכשיו, התחומים האלה הם תחומים של חיים בפרפסיכולוגיה. קוינסידנט. אבל זה נראה פנטסטי מכדי להיות קוינסידנט, כי אין שום סיבה בעולם שאני אחשוב עליו. כן, כן. עכשיו, באמצעות הדבר הזה אפשר להסביר את זה. זה מאוד מרתק. מה זה אומר? זמן זה דבר שקשור לחומר. נכון, אחרי איינשטיין יותר קל להסביר את זה. זמן זה לא דבר אמיתי, אלא הוא קשור לחומר, במציאות חומר. של חומר יש זמן. עכשיו, התודעה שלנו נמצאת מעבר לחומר, רק מהרגע שהיא נמצאת בתוך הגוף היא כאילו מחוברת לחומר וחלים עליה מגבלות החומר. אבל מצד עצמה היא לא מוגבלת בגבולות האלה. המצב הזה של דז'ה וו, או זה מצב של סמיכויות, או מצבים אחרים בפרפסיכולוגיה שאני מדבר עליהם בהמשך, טלפתיה וכן הלאה, זה כאילו מצב שבו התודעה משתחררת מכבלי החומר. חוזרת לנכסים האבודים שלה, שזה ידיעת כל המציאות עוד לפני שהיית, הרי אם אין זמן, אז אין עתיד ועבר והווה, הכל מתרחש בו זמני. ואז בעצם היא מטפטפת את הידע הזה כאילו למוח שלנו, לתודעה שלנו, זה מה שקורה לנו כשאנחנו נזכרים למשהו, חושבים על משהו, ואז במציאות הדבר קורה דקה אחר כך. זה יכול להסביר את זה, גם את הדז'ה וו, גם את הסמיכויות, את ההיית הקופה. יותר מזה, אני רוצה להגיד לכם שזה לא רק רעיונות סתמיים שהם יכולים להיות. אפלטון דיבר על זה לפני המון שנים. הרבה הרבה מאוד שנים. אפלטון. הוא מזכיר את זה. דווקא אפלטון ולא, מהיוונים, לא אריסטו ואחרים, אפלטון דיבר על זה. הוא מדבר על כך, הוא מדבר על המושג שנקרא אידאות. הוא אומר שהאידאות נמצאות תבועות בנפש האדם. למה הם לא שלך? הם שלך זמנית. הם שלך כל עוד יש לך גוף.
שימו לב, מה המכנה המשותף של כל הדברים האלה? שהם חומר, והם רלוונטיים בזמן שיש לך חומר. השאלה היא מי אתה. אם אתה זה חומר, אז המצב מאוד עצוב. כי לא רק היחסים שלך זמניים, גם אתה זמני. אבל אם אתה לא חומר, או אתה גם חומר, ויש לך גם ממד לא חומרי, אז אתה נצחי, ויש לך ממד חומרי. כל הנכסים החומריים שלך רלוונטיים כשיש לך חומר. וזה מה שאומר, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. אדם לקבר לא לוקח איתו לא את הווילה, לא את המכונית, לא את חשבון הבנק. את כל זה הוא משאיר כאן. כי זה גם לא רלוונטי. אפילו אם אפשר היה לקחת, לא היה טעם לקחת. כי לא צריך את זה. כשאין גוף, לא צריך וילה, ולא צריך מכונית, ולא צריך כסף כדי לקנות את הכל, לא צריך. תזכה ואני אהיה לו מספיק מקום. כן. עכשיו, אם האדם הוא יצור נצחי, לא רק פיזי, מהם הנכסים במסגרת מה שיש לנו בעולם שהם באמת בעלי ערך? הידע. ידע, תבינו, ידע זה לא רק ידע שימושי. אני יודע, אני לומד כדי לדעת איך לחיות. הידע הוא פונקציה, הוא ערך בפני עצמו. ולא רק הידע, גם הפעולות. יש למעשה שני דברים, ידע ודבר שנקרא ביהדות חסד. מה זה חסד? חסד זה נתינה לזולת. נתינה לשם נתינה. שזה דבר שהחומר לא צריך אותו ולא מעוניין בו ואף פעם לא עושה אותו. החומר כחומר חסר במהותו והוא תמיד רק לוקח, הוא לא נותן. אף פעם. אם האדם היה רק חומר, כל הקשר בינו לבין המציאות היה קשר של נטילה. כי הוא במהותו כל הזמן חסר, ולכן כל מה שיש מסביבו זה רק איזה מכשיר כדי לקחת ממנו. אבל הוא גם נותן. אני אתן למשל דוגמה. אדם צריך לאכול. כדי להתקיים. עכשיו, כשאדם אוכל, הוא לא פותר את הבעיה של חיסרון האוכל. הוא פותר אותו זמנית. נכון? אתה אוכל, אתה סבל לכמה שעות. יש כאלה רק לכמה דקות. ואחרי זה חוזר למי הרי. אם אין, אתה נמצא במצב שאתה תמיד במצב של חוסר סטט, מהותי, אתה במצב של חוסר, וכל הזמן כדי לשרוד עד שתחדל מלהתקיים ברמה הפיזית, אתה כל הזמן צריך לצרוך מבחוץ. ולכן יחסי הגומלין בינך לבין הבריאה, לבין כל מה שנמצא מסביבך, זה יחסי גומלין של נטילה. תמיד. החומר לא יודע לתת, הוא יודע רק לקחת. עכשיו, הוא מסוגל לתת. לא כנתינה, אלא כנתילה מתוחכמת. כשאני נותן, נותן על מנת לקבל. אז אני לא נותן. אני נוטל מתוחכם. כשאני הולך למכולת ומשלם לחנווני, זוכרים לי מכולת בארץ וחנווני, כן? אז אני משלם לחנווני. מי שיצלם רק את הסיטואציה הזאת של אתה עומד ליד הקופה ומשלם. וואו, איזה בעל חסד, ייקח כסף מהכיס שלו, נותן למישהו. נכון? מה, באמת? לא. אני נותן כי עכשיו אני צריך את כיכר הלחם ואת החלב ואת הביצים. אני צריך את זה. אז אני מוכן ברוב טובי להיפרד מהכסף, כי אני צריך משהו אחר. כלומר, הנתינה שלי היא נתינה לצורך נטילה. כשאני נוטל על מנת לקבל, אני לא נותן, אני נוטל. אני נוטל. והרבה מאוד אנשים שנחשבים לנותנים, הם בעצם לא נותנים, הם נוטלים. כי החלק הפיזי יודע רק לקחת. אבל יש מצב שאתה נותן בשביל לתת. המצב הזה נובע רק, אך ורק, מהעובדה שיש לנו חלק לא פיזי. וזה הדבר שנקרא חסד. נתינה לשם נתינה בלי רצון לקבל. ברגע שיש לי רצון לקבל, והוא מעורב בשיקולים של למה אני נותן, אז אני לא נותן. אני נותן. לא משנה מה אני מקבל. זה מצב לא קיים, מה שאתה אומר. מה? זה מצב לא קיים. למה לא קיים? זה לא קיים. אני אגיד לך משהו. היא צודקת שזה לא קיים. לא, זה לא קיים. כי ברגע ש... שנייה. אני אגיד לך משהו שאמרתי פעם למישהו שהיא מאוד הרגיז אותי. אני לא אומר את זה אלייך. מזל שלא אמרת לך. לא, היה פעם מישהו ששנה, דיברנו על, זה לא היה ממש הנושא הזה, דיברנו על הנושא הזה של נתינה. אמרתי את מה שאמרתי, והוא אמר את מה שאמרת, אבל, בהבדל ממך, הוא לא אמר את זה רק ככה בשאלה אחת. הוא שאל המון שאלות קודם לכם, כי כל מה שאמרתי לא התאים לו.
הפריע לו. כל מה שאמרתי לא משנה על מה, תמיד היה לו מה להגיד, אז הוא, בין כל יתר השאלות, באחת מהשאלות שהוא שאל בסוף, הייתה את השאלה הזאת. מה השאלה? מה אתה מדבר על מציאות לא קיימת? אין דבר כזה. לא, אני לא מתכוונת לזה. אני מתכוונת, אפילו בן אדם שהוא פילנתרופ, נותן, תורם, אבל הוא רוצה שיכירו בזה. אז הוא לא נותן. אז הוא לא נותן. הוא נותן. יש לי שאלה. עכשיו, מה שאת אמרת קודם, שנייה, אתן לגמור להשיבה. אם הבנתי נכון את השאלה שלך קודם לכן, זה שאת אומרת שאין מצב כזה שמישהו נותן. תמיד יש תמורה. אבל כתוב אפילו בתורה שאתה מקבל את זה בעולם הבא בחזרה. אוקיי, אני אתייחס. אז זה למעשה, בשביל לקבל בעולם הבא. אז אני בדיוק לזה רוצה להתייחס. יש עוד נקודה לעלות. אבל אי אפשר, אני לא יכול לענות על שלוש שאלות מכחת. טורקי, טורקי. אתה לא יכול? נהרוג טורקי וננוח, בסדר? אז תזכור את השאלה שלך, אני אגמור להשיב, למה אני אענה לך? הקטע הוא של לתת שלא על מנת לקבל. זה מציאות שיש ויכוח אם היא קיימת או לא. לפי מה שאתם אומרים היא לא קיימת. כי תמיד אתה מקבל משהו. אפילו אם אתה מקבל סיפוק, אתה מקבל כבוד, אתה מקבל הערכה, אתה קיבלת. אם קיבלת, אז אתה תמיד נוטל לפי ההגדרה שאני נתתי. תמיד. ואני טוען לא ככה. אני טוען שיש נתינה, נתינה נטו, שלא על מנת לקבל שום דבר. בהסתר. אז מישהו אמר לי פעם, אין דבר כזה. אמרתי לו, אני מרחם עליך. כי כנראה לך אין את זה. אבל אל תקבע שלאף אחד אין את זה. תרשו לי להסביר איך כן יש את זה. איך כן יש את זה. נתינה לשם קבלת תמורה מכל סוג שהוא, באופן עקרוני, היא לא נתינה אלא נטילה. גם אם זה הערכה, גם אם זה כבוד, גם אם זה שכתוב את השם שלו, פלוני תרם $1,000,000 לבד למען החייל, והשם שלו נמצא באותיות קידוש לבד. הוא לא מרגיש שום דבר, רק שישר, הוא מרגיש מזה כבוד, הוא מרגיש מזה משהו. עכשיו, אם הוא נוטל בשביל זה, הוא נוטל. אז הוא לא נוטל, הוא נוטל, הוא מקבל מזה משהו. יש מצב של נתינה ללא קבלת תמורה, ביהדות זה נקרא חסד, והחסד הגמור נקרא מתן בסתר. מתן בסתר פירושו של דבר שלא הנותן יודע מי קיבל ממנו, ולא המקבל יודע ממי הוא קיבל. כן. רגע. אבל זה נרשם באיזה מקום. מה מניע אדם לתת? מה מניע אדם לתת? מתן בסתר, בחסד. כן, מתן בסתר. רגע, יש נקודה אחת שאני רוצה לראות שאתה תתייחס אליה, כי זה גם באיזשהו מקום אני גם נתקלתי גרסה שאומרת שאנחנו כולם בעצם בריאה אחת. ברגע שהאדם נותן משהו, הוא בעצם נותן את זה לעצמו. איך? ברגע שאתה נותן, כולנו זה בריאה אחת, אנחנו חלק מאחד. הוא טוען שזה חוזר אליך. אז ברגע שאתה נותן משהו, אתה נותן את זה בעצם לעצמך, כי בסופו של דבר אתה אחד עם כל הבריאה. אבל אתה לא מרגיש את האחד עם כל. אתה לא מרגיש נכון, אבל כשאתה נותן... רוב האנשים לא מרגישים את זה, כל האנשים. מכאן יוצא שלא משנה מה אתה נותן, אתה תמיד נותן לעצמך, אז אתה נותן... אוקיי, אז בוא תרשו לי להסביר את זה, אני באמצע להסביר את זה. אני באמצע להסביר את זה, אני רוצה להסביר מצב של נתינה ללא קבלת מורה. אבל רגע, יש לי שאלה לגבי משהו הרבה יותר ארצי ופשוט. שאתה נותן משהו, אפילו מתן בסתר, אתה יודע שאתה עושה את זה כדי לעשות טוב למישהו, מישהו... קיבל את הטובה הזאת, וזה עושה לך טוב. אתה לא רוצה את השם שלך על... נכון, זה עושה לך טוב. אוקיי, אז גם אתה מקבל משהו. קיבלת תמורה. מסכים. ואני טוען שיש משהו מעבר לזה. אז בואו נראה. מה ההגדרה של נטילה אם אתה מקבל משהו? אבל לא רק. אם קבלת המשהו, המשהו הזה שאתה מקבל, זה יכול להיות הרגשה הטובה שלך, הערכה, הכבוד, לא יודע מה, המשהו הזה, אם הוא תנאי לנתינה. זאת אומרת, מה יקרה אם לא תקבל את זה? האם בכל זאת תיתן או לא? אם אני אתן רק מכיוון שאני מקבל הערכה. אם לא אקבל הערכה, אני אפסיק לתת. רק מכיוון שאני מקבל מזה סיפוק. אם אני אתן בגלל זה, ואם אני לא אקבל את זה, אני לא אתן, אז אני נוטל. מה יקרה אם אני נותן ולא מקבל הערכה, ולא מקבל סיפוק,
ולא מקבל שום דבר, ואני בכל זאת נותן. אז זה מאוד נדיר, אבל יש דבר כזה. יש דבר כזה. וזה בעצם ההסבר של המשנה השלישית במסכת אבות. יש עוד עניין. אבל תנו לי לגמור. תזכרו את העניינים שאתם רוצים להגיד, תנו לי לגמור את המשפט. יש עוד עניין שאתה נותן, אתה גם מחסיר. אתה גם מה? אתה לא מתייחס לזה, אתה מחסיר. זאת אומרת, ברגע שאתה נותן מעצמך משהו, אתה מחסיר מעצמך משהו. לא נכון. תלוי מה, תלוי מה. אם זה דבר פיזי, כן. כן. אבל אם זה לא דבר פיזי... אם זה דבר רוחני, אתה מחסיר מעצמך זמן. שאני אוכיח לך משהו? כן. יש לי ידע מסוים שאני יודע, ואתה לא יודע. ואני עכשיו בא ומוסר לך את הידע הזה. אוקיי. אתה קיבלת? כן. אני לא חסר. נכון, אבל אתה החסרת את הזמן לתת לי את הידע הזה. מה אני צריך את הזמן? בשביל מה יש לי זמן? בשביל מה אתה חושב שיש זמן בעולם? לא הגיוני. אבל אתה במקום לעשות משהו אחר בזמן הזה, אתה השקעת... אבל למה שאני אעשה משהו אחר זה הדבר הכי טוב לעשות. אז זהו, זאת אומרת שאתה החסרת זמן, כי אתה חושב שאתה... אני לא החסרתי זמן, אני ניצלתי נכון את הזמן. אוקיי, בסדר, אז בוא נלך למה שאמרת מקודם, שזה נטילה, זאת אומרת שאתה נותן במתן בסתר. אז אתה נותן כסף? אתה עושה חסד עם מישהו בסתר? זה יכול להיות כסף, זה יכול להיות תשומת לב. כן, זה יכול להיות תשומת לב. אוקיי, למשל אתה הולך למישהו, אתה עושה מישהו קניות בסופרמרקט בשבילו, הוא לא יכול להגיע לסופרמרקט, אתה עושה בשבילו, ואתה לא יודע מי עשית קניות ואתה נותן את זה לאיזה בנק מסוים של מצרכים. אז אתה השקעת את הזמן שלך ללכת לסופרמרקט. אז אני אומר, אז הדבר הזה אתה גם לא מקבל. נוסף לזה שגם עניין של סיפוק, שאנחנו לפעמים, שאתה עכשיו בא להוכיח, אם אתה מקבל את הסיפוק או לא מקבל את הסיפוק, יש מסדים שבמידה ואתה לא תקבל את הסיפוק, אתה עדיין תיתן את המוצר. אז זהו, אני רוצה להסביר מאיפה יכול לנבוא הדבר. אז אני אומר שאתה גם עוד מחסיר, שאתה לא תקבל את החיסרון הזה, שיחסרת מעצמך. בסדר, זה פחות חשוב לי, כי יש לי מספיק, אני רוצה לתת. אוקיי, יותר מזה, תבינו את הנקודה הבאה. המשנה השלישית במסכת אבות אומרת כך. רגע, מה השם של הנתינה הזאת? שלא בתנאי. נתינה בסתר. והחסד? אנטיגונוס איש סוחו אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. מה פירושו של דבר? הקדוש ברוך הוא נתן לנו בחירה חופשית. הוא אמר לנו שיש תוצאות לבחירה. אם תבחר טוב, תקבל טוב. אם תבחר רע, תייצר רע שיחזור אליך בפידבק. בסדר? עכשיו, נתאר לעצמנו שהקדוש ברוך הוא מכנס מסיבת עיתונאים בשמיים, משודרת בארץ. הוא אומר, יש לי משהו להגיד לכם. הריסשן, שהתחיל באמריקה ב-2008, הגיע גם לשמיים. ויש לנו בעיות כלכליות. זמניות אנחנו מקווים, נפתור אותן, אבל בינתיים יש בעיות. הואיל ויש בעיות, אנחנו חייבים לקצץ בתקציב, ולכן אני לא יכול לתת לכם את השכר שהבטחתי לכם על מעשים טובים שאתם עושים. כי כתוב בתורה שיש שכר ועונש, יש מערכת הגבול. תעשו טוב, תקבלו טוב. כן. עכשיו יש לנו בעיות תקציביות, אנחנו לא יכולים לשלם משכורות. לא יכולים. לכן, בינתיים, זמנית, אנחנו לכמה חודשים עד שנצא מהריסשן, לא נותנים שכר טוב על מצוות. זאת אומרת, אמרתי לכם שיש דברים שצריך לעשות, ואם עושים אותם כך, מקבלים שכר. אין לי לשלם, אז אני לא נותן שכר טוב על המצוות. כדי שזה יהיה מאוזן, אז גם אני לא נותן עונש על עבירות, כדי שזה יהיה פייר. בסדר? עכשיו, אין שכר זמנית לכמה חודשים, אין שכר על מצוות, אין עונש על עבירות. יהיו אנשים שיגידו, אם אין שכר, אנחנו לא עושים. אם אין עונש, אז אנחנו משתוללים. כי למה אנחנו עושים? בשביל השכר. השכר יכול להיות שכר בעולם הזה, ונתתי גשמכם מאיתם, או יכול להיות מקום מכובד בגן עדן במזרח, בעולם הבא, או בעולם הנשמה. בסדר? אם אין, אז אין שום סיבה שאני אעשה. נכון? אז אם אתה עושה את זה בשביל השכר ובשביל העונש, זה נקרא שאתה עושה על מנת לקבל פרס. או אתה לא עושה על מנת שלא לקבל סנקציה. בסדר? אבל בסיטואציה החדשה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, תראו, זאת האמת, את זה צריך לעשות, את זה לא לעשות. אבל אני לא נותן על זה שכר, ולא נותן עונש. יהיה מי שיגיד, אני לא עושה את זה בשביל השכר, אני עושה את זה כי זאת האמת. ולכן גם אם אין שכר אני עושה את זה. כי זה פשוט, זאת האמת. כי זה מה שצריך לעשות.
יפה, אז אני לא עושה את זה בשביל השכר. ולכן גם אם אין שכר, אם הייתי עושה את זה רק בשביל השכר, אז אני נוטל. אני מה שאומר אותי זה השכר. אבל אם אין ואני עושה את זה בכל זאת, זה אומר, זה מוכיח שאני לא עושה את זה בשביל השכר. בסדר? עכשיו תשאלו, איך אני יכול לשחק את זה? כאילו, גם אם אני נותן, והסיבה שאני נותן זה כי אני מרגיש טוב. כשאני נותן, אני מרגיש טוב. אז קיבלתי, נכון? מה זאת אומרת? איך אני יכול לייצר פה סיטואציה שאתה לא מרגיש טוב? אתה תמיד מרגיש טוב. כשאתה עושה דבר טוב, כשאתה עוזר למישהו, ייצר את החיים של מישהו. זה טבעו שלא. אתה לא מרגיש טוב? לא משלמים לך שכר, מחר זה לא יהיה בכותרות של העיתון, אף אחד לא ידע. אתה עשית את זה. אבל אתה יודע שבזכותך ייצר את החיים של בן אדם. יש לך סיפוק? כן. עכשיו, מה זאת אומרת שאתה אומר שאתה יכול להגיד, אני הייתי עושה את זה גם אם לא היה לי סיפוק. אבל יש לך סיפוק. אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול לסלק את הסיפוק פה מן הדבר, ואז הסיפוק אולי הוא סיבת הדבר. עכשיו, שימו לב היטב. יש הבדל בין אם הסיפוק פה, שיש לי כשעשיתי מעשה טוב, הוא תנאי לדבר, דיינו, אם לא היה לסיפוק אני לא אעשה, או שהוא, שימו לב לאלטרנטיבה, פונקציה של הדבר, תוצאה של הדבר. זאת אומרת, כשאני עושה את המעשה הטוב, אז זה הפונקציה של זה, התוצאה של זה, זה סיפוק. כלומר, היא לא תנאי לעשייה, אלא היא באה בעקבות העשייה, תוך כדי העשייה, כתוצאה מן העשייה. היא לא תנאי לעשייה. זהו, זה נקרא לשם שמיים. זה נקרא חסד. חסד זה לעשות את הדבר האמיתי. נכון שהסיפוק מעשיית הדבר האמיתי הוא בלתי נמנע. השאלה היא אם הוא תנאי לעשייה או שהוא תוצאה של העשייה. תוצאה של העשייה. ואנחנו פה רבותיי בעולם הזה, לידיעתכם, כדי להגיע למדרגות האלה. בשביל זה אנחנו פה. עכשיו צריך לדעת דבר אחד, שאם היה לנו רק גוף, אם היינו רק חומר, לעולם לא היינו מסוגלים לעשות את זה. כי חומר הוא במהותו חסר, ולכן כל מה שהוא יעשה זה רק על מנת לקבל. לכן כשאדם עושה חסד, הוא לא עושה את זה מהגוף. הוא עושה את זה מהנשמה. חסד לא יכול להיות בגוף. הגוף הוא לא... חסד זה נתינה. הגוף לא מסוגל לתת, הוא מסוגל רק לקחת. לכן כשאדם עושה באמת חסד, הוא מבטא את החלק הרוחני שלו. ולכן זה נכס אמיתי שגם מלאך המוות לא לוקח ממנו. כי גם כשהנשמה היא נפרדת מן הגוף, וכמו שאמרנו, כי לא במותו היא ככה כל לא ירד אחריו כבודו הפיזי, אבל הנכסים הרוחניים נשארים אצלו. שני דברים נשארים אצלנו אחרי המוות. הידע שלנו, והדברים החיוביים, הנכונים שעשינו כתוצאה מן הידע הזה. רק זה. רק זה נשאר. איפה נשארת הידע? בתודעה, בחלק הרוחני. בנשמה. בן אדם נפטר. בנשמה. אז צריך להבין, שיש שני דברים. יש את ה... באנגלית אפשר הרבה יותר טוב להסביר את זה. Okay. יש שני דברים. יש את ה-brain, okay. ויש את ה-mind. Yeah. נכון? וזה שני דברים שונים. Okay. ה-brain זה דבר פיזי. פיזי. וזה דבר שהוא מת. כשאדם מת, מת המוח גם. Okay. אבל ה-mind הוא לא ה-brain. זה לא אותו דבר. המיין זה הכוח הרוחני שכשאדם חי הוא משתמש בברין בתור מחשב, בתור קומפיוטר. אבל הידע לא מאוחסן בחלק הפיזי. כלומר, כשהתודעה נמצא בתוך הגוף, אז הידע נמצא במוח. אם חלקים במוח נפגעים חלילה, אז הידע הזה אין גישה אליו. אין גישה אליו עוד פעם, לא כי הוא נעלם, הוא נמצא במיין. רק בלי החלק הפיזי אתה לא יכול להגיע לזה. המיינד הזה, זה הדבר ששורד את המוות. שם נמצא הנולד שם. עכשיו 10 דקות. זה אוטומטי? כן, תמיד זה קרה. זה אוטומטי, מודיע על שעה 10. טוב, אז יש לנו עוד 10 דקות, בואו ננסה. באנגלית, virtue is its own reward. מסביר את זה? טוב, בכל מקרה, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, הדיון בסוגיה הזאת של גוף ונשמה, הוא יותר ממה שהוא מסקרן, הוא חשוב. כי מי שלא יודע אותו, יכול לעבור את החיים בעולם הזה בלי להכיר את עצמו, את הפוטנציאל שלו, את היכולות שלו,
וממילא להתעלם מתפקידו בעולם. כן. יש לך משהו להגיד איך להגיע לפוטנציאל? להשקיע הרבה מאמץ, הרבה עבודה. הנביאים לא השקיעו מאמץ? לא, זה משהו אחר. הם קיבלו מסרים כדי, היה להם שליחויות, הם היו מלאכים. כלומר, הם היו, היה להם תפקידים של מסנג'רס. כן? היה להם תפקידים, אז הם בהחלט השקיעו מאמץ. להיות נביא זה לא דבר פשוט. יש, אנחנו פעם נותנים פה שיעור שלם על נבואה, קורס קצר בנבואה, כיצד להיות נביא. היום כמובן אי אפשר להיות נביא, כי מאז שחרב בית המקדש בטלה נבואה, אבל זה מהלך שלם של עבודה, של עבודה. כי נביא, המפריד הגדול בינינו לבין הפוטנציאל הרוחני שלנו, זה הגוף. והגוף גורם לנו להתמקד, להשקיע את רוב החיים שלנו בקיומנו. בעצם הקיום הפיזי. זוכרים שפעם נתתי את הדוגמה המתסכלת הזאת של האדם הוא בעצם נהג של מכונית. אז יש את הנהג ויש את המכונית, ואין שום ספק שהמכונית זה אמצעי. והתפקיד של הנהג זה לנהוג באמצעות המכונית. המכונית זה הגוף, הנהג זה הנשמה. מה עושה האדם? הוא מאוד אוהב את המכונית שלו, הוא מלטף אותה כל יום, רוחץ אותה, מתדלק אותה, משמן אותה, דואג שהכל יהיה מסודר, ומכיוון שהוא עסוק בזה רוב היום, הוא לא נוסע לשום מקום. הוא כל הזמן עסוק בזה שהמכונית תהיה בסדר, שתהיה תקנית. הוא כל הזמן, מכירים את הראש שעומד שם ומנקה את הכתם, הוא מנקה, כל הזמן הוא מנקה כתמים, ודואג שהמכונית, עכשיו היא לא נוסעת לשום מקום. ואדם יכול בצורה כזאת לטפל במכונית שלו דיינו בגוף 80 שנה, 70, עמר 20, ואין לו זמן לנהוג איתה לשום מקום. בשביל מה יש לך גוף? הגוף נושא את האישיות שלך. האם האישיות שלך התקדמה בעולם פעם, בכלל עשתה משהו, למדה משהו, עשתה משהו עם הידע הזה? הרבה מאוד אנשים בעולם לא עושים את זה, לא מגיעים לזה בכלל. הם עסוקים כל הזמן בלדלק את המכונית. עכשיו מה שקורה, שהמכונית גם היא בעייתית. היא צורכת הרבה יותר דלק ממה שהיא באמת צריכה, או ממה שהמחל שלה יכול לשאת. אדם אוכל, כל היום הוא אוכל. והוא אוכל דברים שמזיקים גם למכונית. הוא מזיקים לגוף שלו. והוא מתמכר לזה, והוא לא יכול בלי זה, אז הוא צריך עוד ועוד ועוד. והוא מתעסק כל הזמן באמצעים הטכניים. עכשיו, אם המכונית הייתה ממש לא נוהגת לשום מקום, אז באיזשהו שלב, אחרי כמה ימים, כמה חודשים, הוא ישן את עצמו. בואי נה, מה התכלס של כל זה? זה לא זז לשום מקום. כן? אז זה היה לבד מעורר את האדם להתחיל לטפל בה, לאן נוהגים. מה הבעיה? שהוא כן מוציא את האוטו מהגרש. הוא לוקח אותו מהדרייבוי, זה סיבוב בכיכר, מסתובב מסביב לכיכר, חוזר וחזרה לדרייבוי. זאת אומרת, הוא נוסע לשום מקום. הוא נוסע לשום מקום, ומכיוון שהוא כן נוסע, יש לו הרגשה של מימוש מסוים, של כאילו. אבל זה כאילו, כי הוא צריך לברר, קודם כל הוא חייב שיהיה לו GPS. השאלה, שאלת מיליון הדולר של האדם, השאלה הקריטית של החיים, זה לאן נוסעים? שימו לב, בנמשל. לאן צריך להגיע? לאן צריך להגיע? וצריך שיהיה GPS. וכל אדם בונה בעצמו או בעצמו צריך להגיע למקום, לחנות שמוכרת את ה-GPS האמיתי. מה זה GPS? GPS זה מכשיר כזה שאומר לך לאן לנסוע. איפה אתה נמצא ואיך אתה נוסע. איך אומרים GPS? מה שביקשת ממני לקנות. מה ראשי התיבות של GPS? גלובל. בתיה, מה שביקשת ממני לקנות כדי שאני אדע איך להגיע לדרך. מה שאני שם באוטו ממול. כותבים שם איזה מחשב קטן כזה שכותבים עליו לאן רוצים להגיע, והוא נותן לך את הדרך הטובה ביותר. אז גם בחיים צריך את זה. GPS קוראים לזה, כולם מכירים את זה בשם GPS. anyway, זה הדבר ש... נביגייטר. בדיוק, נביגייטר. אוקיי, אז הדבר הראשון שהיינו צריכים לעשות כשנולדנו, זה לאן נוסעים. כי מהרגע שיצאת לדרך, מהרגע שנולדת, התחלת ללכת. התחלת ללכת, ואין רוורסים, אתה כל הזמן הולך קדימה, השאלה לאן הולכים? לאן הולכים? אז GPS זה הדבר הכי הכי חשוב בעולם, לברר לאן צריך להגיע. וצריך GPS כזה שגם נותן לך תיקון סטיות. כי לפעמים התבלבלת ויצאת באקזיט לא נכון. אז אתה צריך לדעת לחזור
לדרך הנכונה. זה בעצם כל עניינו של האדם. לברר מה הפוטנציאל שלו, מה הוא צריך לממש בפרק הזמן שיש לנו פה בעולם לחיות. וכל הזמן לחזור. גם אם יצא לך לברוח כי ראית איזה סוס יפה שם, ויצאת מהדרך, עכשיו איך חוזרים בחזרה? אז קודם כל צריך לדעת שאפשר לחזור. רק צריך לרצות לחזור. יש אנשים שאוהבים להתבלבל. להתבלבל בדרך, ולא להגיע ליעד. כי רואים דברים חדשים. בדיוק, דברים מפתחים. מגלים דברים חדשים. ואז מתבלבלים. טוב, התכלית של כל העניין... אם נחזור שאוהבים לאשר, אפילו שאוהבים שזה... אם נחזור לגמר פה. הבנו למה צריך להשכיח. ההשכחה עניינה הוא כדי ליצור מצב שהאדם בכוחות עצמו ירכוש את הידע הזה. שלא הידע הזה מוטבע בו בבילד אין, זה נמצא בתוכו ברמה הפוטנציאלית, הוא צריך עכשיו לממש את זה. עכשיו, מה שאני עושה זה אני, הסקרנות דוחפת אותי ללמוד. מה שאני צריך זה להבין עוד פעם, פה, ה-GPS צריך לתת לך את הידע מה ללמוד. כי יש רצון ללמוד לכולם, נכון? מה אנשים עושים? כבר אנשים שמממשים את הרצון ללמוד. מה הם לומדים? בהרבה מאוד מקרים דברים לא רלוונטיים בכלל לחיים שלהם. יש אנשים שקיבלו פרס נובל, או פרס חשוב מאוד בתגליות מדעיות, כאשר הם הקדישו את עצמם לחקר חרקים מעופפים במדבר סהרה. ותרמו מאוד לידע האנושי בתחום הזה. כתבו אפילו ערך שלם במילון, באנציקלופדיה. ובאמת, תרמו. יפה, הם עשו דבר חשוב, אבל הוא חשוב לידע הכללי האנושי. וכמה זה קידם אותם בתפקיד שלהם בחיים. הם עשו דבר שולי. עכשיו הם עסקו, זה, תבינו, זה נקרא לנסוע מסביב לכיכר. כלומר, אתה נוסע, אתה מרגיש שאתה עושה משהו, אבל אתה לא עושה שום דבר שסיגניפיקנטי למהות שלך, בתור בן אדם. זה תואר פרופסור. ולכן צריך ללמוד, זה חשוב, השאלה היא מה ללמוד. מה עם סדרי העדיפויות? במה להשקיע יותר, במה להשקיע פחות. כי רגע, אם אתה... למה זה פחות חשוב מנגיד חוקר שמצא איזושהי תרופה מאוד חשובה? גם זה חשוב, אבל זה חשוב פחות. זה חשוב פחות. כי אם האנושות לא תדע מה טבעם של אותם חרקים מעופפים, אז אפשר יהיה לשרוד עם זה. אז יישאר עלום, הרי... יפה! אבל עוד פעם, יש ידע ויש ידע. יש ידע חשוב ויש ידע חשוב יותר, נכון? אז לחקור כמה... תביני, רופא שמצא, עשה מחקר ומצא תרופה לאיזושהי מחלה שהייתה עד היום חשוכת מרפא, נכון? עכשיו הוא הציל בגלל זה הרבה מאוד אנשים. האם את יכולה להשוות את המחקר הזה והערך שלו למחקר של כמה יצורים בלי כנפיים יש במדבר סהרה? או עם כנפיים. זאת אומרת, זה ידע וזה ידע. זה חשוב וזה חשוב יותר. אז יש פה סדרה עדיפויות? יש. יש או לא? קשה לי לראות את זה ככה, כי גם ידע בתחום, אתה יודע מה, של הביולוגיה, זה דבר מאוד חשוב, ויכול להיות שהדבר הזה מוביל לידע נוסף אחר, גם אם כן, זה ידע כולל על העולם, וזה נכון שאולי זה לא כזה פרקטי, או יש לזה כאילו השלכות מעשיות על חיי האדם, יש לנו חיים קצובים. אבל בהמשך אולי כן. בסדר. בגלל חרקים, אתה יודע, אבל הוא אמר סדר עדיפות. טוב. זה דבר שיחיה. נבין עוד פעם, יש דברים שהם הרבה יותר קריטיים. תראי, אדם צריך לאכול, וצריך שיהיה בטמפרטורה מתאימה, וצריך שיהיה לו הרבה מאוד צרכים. אבל יש צרכים קריטיים יותר וקריטיים פחות. אדם שלא נמצא בטמפרטורה הכי אופטימלית, יכול לשרוד. אדם שאין לו אוכל לא יכול לשרוד. לכן, אם אני עכשיו צריך לבחור בין זה לזה, מה אני צריך לעשות? סדרי עדיפויות. יש סדר עדיפויות. עכשיו, כשאני קיבל אדם בודד, עומד מול כל העולם, ואני עושה לעצמי את החשבון המתמטי האחראי הבא, יש לי פרק זמן מסוים של חיים לחיות. אני בפרק הזמן הזה רוצה לעשות את הדבר הכי נכון. עכשיו, אני צריך פה עכשיו לחשוב או לבחור בין אפשרויות שונות של מה אני הולך לעשות בחיים שלי? כן. כי יש לי המון אפשרויות, ואני רוצה לעשות את הדבר שמבחינתי יהיה הכי יעיל מבחינתי. אבל יש פה קצת סתירה, אתה יודע למה? כי אם אתה אומר לי שבעצם התרומה הזאת היא תרומה גדולה יותר, כי היא בעצם עוזרת לתחזוק הגוף,
מה שאתה אומר זה, זה עוזר לחומר. ואתה כל הזמן פה, כל ההרצאה פה עסוק בלהגיד לנו כמה שהחומר הוא הדבר הלא חשוב. לא, הוא חשוב, רק פחות חשוב מהנשמה. פחות חשוב, אוקיי. אוקיי, אז אני רק עשיתי את זה כדי לתת דוגמה. ברור לי. כמו שבתוך החומר, רגע, כמו שבתוך החומר, יש אפשרויות לדאוג לדברים מיידיים שעניינם קריטי לקיומו של החומר, ודברים פחות חשובים לחומר, לעצם קיומו של החומר. עכשיו בואי נעבור הלאה. עכשיו אם יש חומר ורוח, כן? השאלה היא, לחומר צריך לדאוג, אבל לרוח צריך לדאוג יותר, נכון? בסדר, אני יכול לדאוג לזה שאני אחיה חיים פיזיים נהדרים 120 שנה, אבל אם לא מציתי את הפוטנציאל הרוחני שלי, פספסתי. זה אומר, זה בדיוק אומרת מה שאמרתי קודם לכן, שצריך עכשיו לעשות סדרי עדיפויות, והאחריות שלנו מחייבת כמה זמן להקדיש לזה וכמה זמן להקדיש לזה. אני חייב לדאוג לבריאות של הגוף שלי, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אני עוד חייב לחתם. אני חייב לדאוג שהמכונית תהיה תקינה, חייב, כן? אבל אני חייב גם לנסוע איתה לכיוון הנכון. עכשיו, השאלה היא כמה זמן להקדיש לזה וכמה זמן להקדיש לזה. זאת השאלה. זאת השאלה. סדרי עדיפויות, צריך לעסוק בכל הדברים שהם קריטיים, שבלעדיהם לא יהיה קיום, כן? כי אם אין קמח, אין תורה. אבל אם יש קמח ואין תורה, אז אין כלום. אז מה יש פה? מין בן אדם שחי פה 120 שנה, אכל כמויות מסוימות של תפוחי אדמה ומת, וזהו, אז היה והתחיל בעינינו, ושום דבר לא יצא ממנו. אבל צריך לתחזק את החומר ולהשאיר מקום, ולא קטן, די נרחב לחלק הרוחני. זה הסיפור. ללמוד תורה. יש, אני שואלת, אם יש טכניקה שמאפשרת לבן אדם להבין לאן הוא צריך להגיע? הטכניקה, תראי, יש כל מיני טכניקה. הטכניקה שהקדוש ברוך הוא מציע לנו זה פשוט ללמוד. מלימודים אתה יכול ללמוד 120 שנה ולא תגיע לדרך. לא בלימודים רוחניים, לא בלימודי יהדות. תראי, אוקיי, אני רציתי כבר לסיים, אבל אני אענה לך על השאלה וזה ייקח כמה דקות. כשלומדים, לימוד זה דבר גדול. בוא ניקח עכשיו את כל הלימוד. אנשים צעירים הולכים ללמוד. רוב האנשים בעולם שהולכים ללמוד, הם הולכים ללמוד כדי להשיג מטרה עם הלימוד. כלומר, יש מושג שנקרא למידה לשם למידה, ויש למידה פרקטית. למה אני הולך ללמוד משפטים? כי אני רוצה להיות עורך דין. למה אני רוצה להיות עורך דין? כי זה נותן לי מעמד בחברה, וזה נותן לי משכורת, ואולי אני גם אהיה שופט, וזה ייתן לי מעמד עוד יותר גדול, וייתן לי גם משכורת יותר גדולה. עכשיו, למה אני לומד? התכלית שלי היא להשיג כסף. למה אני רוצה קריירה וכסף? כדי שיהיה לי קל לעשות כל מה שעולה בדעתי. כן. בסדר? אז התכלית של הלימוד פה היא פיזית. כן. כמה אנשים לומדים לשם ללמוד? אבל מאיפה הם לא יקחו קמח לתל? בסדר. אז קמח אפשר להקדיש את זה שעתיים ביום, אבל 18 שעות אפשר... מלא יש קמח, במחסנים מלא קמח. אבל הלמידה היא למידה לשם למידה. תראי, היוונים הקדמונים למדו, או טענו לפחות, סוקרטס לפחות מבין כולם, שמה שחשוב זה לברר את האמת, לשם האמת. זאת אומרת, נכון שהוא גם היה פרופסור באוניברסיטה והרוויח כנראה כסף על זה, כן? אבל התכלית של הלמידה, האם מדעי הרוח משרתים את מדעי הטבע, או שמדעי הרוח יש להם ערך בפני עצמם? עכשיו, כל הלימודים בעולם, בדרך כלל, הם לימודים לשם מה אני מרוויח מזה פיזית או קיומית. יש למידה מסוג אחר לגמרי, שעניינה למידה לשם למידה כדי להתחבר למקורות הרוחניים, וזה נקרא לימוד תורה. לימוד תורה זה לא ללמוד רק כדי לדעת מה לעשות. כי גם אם גמרתי את כל השולחן ערוך ואני יודע בדיוק את תרי"ג המצוות מפרטיהם, ואני יודע מה לעשות ומה לא לעשות. כן? לכאורה, אחרי שידעתי את זה. אם אדם לומד תיאוריה, אדם לומד תיאוריה לנהיגה, כן? למד את ספר התיאוריה, יודע אותו. יש טעם שימשיך ללמוד אותו? יודע. עובר את המבחן ב-100. הוא יודע כל דף בספר, הוא יודע בדיוק. יש פעם להמשיך ללמוד ספר תיאוריה אחרי שכבר אני יודע? לא. והוא עד עם כל למידה בעולם. אחרי שלמדתי, ידעתי, אני יודע, אין לי טעם להמשיך ללמוד. לימוד תורה זה עצם לימוד התורה, זה התחברות. הרי תורה זה הוראות, ההוראות הן רצון השם. רצונו של אדם כבודו, רצונו של הקדוש ברוך הוא זה מהותו. הלמידה היא התחברות למציאות הרוחנית הזאת. ולכן אתה לא לומד, אתה לא מפסיק לעולם ללמוד. והלמידה הזאת מחברת אותך אל העולמות של מעבר. אלא מציאות שמעבר למציאות הפיזית. כי התורה היא היסוד של, היא הפונקציה של התורה, זה המציאות הבריאה הפיזית. אז אם אתה עכשיו מתעלה ליסודות של הבריאה הפיזית, אתה נמצא במקורות אחרים, ואתה מגיע לידע הזה, שהוא ידע כידע בעל ערך, בלי קשר לאם הוא שימושי או לא שימושי. אז
עזרת לו להגיע לפואנטה. טוב, לא נספיק כנראה יותר מזה היום, ורק התחלנו, כלומר, הסוגיה של גוף ונשמה, אתם זוכרים שהתחלנו את ההרצאה עם הגמרה הזאת, שהייתה, דיברנו עליה כבר בתחילת השיעור, בסוף השיעור הקודם, והגענו בערך לכאן, ויש עוד הרבה דברים אחרי זה, אז אלה, בעזרת השם, נדבר עליהם בשיעור הבא, בסדר? אז השיעור הבא, בעזרת השם, יהיה ביום שלישי הבא. שלישי כזה יום זה ערב שלישי ביולי. שלישי ביולי? אז זה יוצא ערב יום העצמאות האמריקאי, אז מה? נגיד אליהם. אני לא אוהב. אתה לא תהיה פה? עוזבים את העיר? יש פה בליברסטון מופע יוצא מן הכלל. אז רגע, יום שלישי ביום.